לא, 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 יותר מדי, יותר מדי, יותר מדי ימינה, חצי, חצי אליי, אתה צריך לקחת את הסיבוב, לטפס, אבל אתה צריך לקחת את הסיבוב. קצת תנופה, ואתה עובר את הקטע הזה, מחכה הקטע הבא. הגה, לא, לא, אתה אחרי תנופה, אתה, לא, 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 טיפה מטר אחורה, מטר, לא, הגה ימינה, הגה ימינה. תיישר אותו. יופי. מפה אתה לוקח תנוף, מפה לוקח תנופה, עולה על הצד, ואחרי הסיבוב חותך שמאלה. שמאלה, שמאלה, אתה מטפס למעלה, אתה חייב שמאלה. מעולה, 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 אבל לא לעצור, לא לעצור. לא, לא יותר מדי, לא מת... יופי, מעולה, מעולה, רגע, עצור, אליי, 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 הגה אליי. הגה אליי, אליי. רגוע, רגוע. רגוע, עצור, תרגע. רגוע, עצור, עצור, תרגיע, תרגיע, תרגיע. רגוע. גלגל אליי טיפה אחורה. רגוע לגמרי. לא, גלגל אליי, אליי, ימינה, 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 זהו. לא, זהו, אחורה טיפה. עוד טיפה. זהו. עוד טיפה אתה חייב, ירדת במדרגה. עצור, עצור, אל תרד. הגה שמאלה, חצי שמאלה. לא, לא יותר מדי, אתה לא יכול. ככה, מפה גז ותעלה בזהירות. יופי. אז לא הצלחנו עוד פעם אחת. הגה ימינה, ימינה, לא, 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 אתה תשבור אותו, ימינה. טיפה אחורה. עוד טיפה, עוד 20 סנטימטר. יופי, מפה, עזוב, לא, לא, אל תרד. מפה שמאלה, לא, לא, לא יותר מדי, ככה, לא, טיפה שמאלה. טיפה שמאלה, שמאלה, שמאלה שלך. יופי, מפה אתה נחוש ועולה למעלה. שחק עם ההגה. תן, תן, תן. לא, אתה לא יכול, אתה חייב תנופה. זהו, אל תרד, אל תרד למטה. אתה באוטו לא, כן? לא, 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 אליי, לא, תרד אחורה, נתקן עוד פעם. הוא יעלה. אגב, עוד אליי אחורה. עוד טיפה, זהו. תמה, בוא נתקן, אגב אליי ואחורה, אגב אליי ואחורה. רד אחורה, לא יותר מדי, רד אחורה. יופי, כמו שאתה, כמו שאתה, יופי, עוד טיפה. יופי, עכשיו, הופ, אתה מחליק. אגב, שמאלה, שמאלה לגמרי, שמאלה. נסה לעלות למעלה לדופן. קדימה, קדימה, אתה מחליק. קדימה לדופן, נסה לעלות, נראה אם הוא יכול. יופי, יופי, ואליי קצת, אליי, אליי. רגע, רגע. לא, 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 רגוע, רגוע. אתה נכנסת עכשיו למקום שקשה לך לצאת עכשיו. לא, אין לך אחורה, אין לך אחורה, אין לך אחורה כמעט, כמעט ואין לך אחורה. הגה אליי קדימה. מה זה, מה קורה במנוע? יש לו מים. אליי, אליי, אליי. לא, אתה חייב טיפה אחורה עם תנופה, 20 סנטימטר אחורה, לא, לא כל ההגה, לא כל ההגה. 20 סנטימטר אחורה. זהו, אל תרד, אל תרד, אל תרד. הגה שמאלה. זהו. אליי טיפה, אליי טיפה. זהו, טיפה שמאלה. יש לך עשן מהמנוע, זה אומר משהו? יש לך עשן מהמנוע. לא, זה הקלאץ'. לא, איזה קלאץ', מה קשור לקלאץ'?